يسقط حكم العسكر، يسقط حكم العسكر. روم صوت رابعة. הפתעת מלחמת יום הכיפורים. בלילה אחד חצו 300 טנקים ו100,000 חיילים מצרים את תעלת סואץ לצד הישראלי. צה"ל לא היה ערוך ללחימה. מלחמה כבדת ימים, כבדת דמים. 3 ימים לפני המלחמה קיבלו שר הביטחון משה דיין וראש הממשלה גולדה מאיר דיווח מודיעיני על תקיפה אפשרית. הרמטכ"ל דוד אלעזר ביקש לגייס מילואים, דיין סירב. בעקבות פרסום העתירה לבג"ץ, מבקש לוחם הנדסה קרבית הלום קרב ממלחמת יום הכיפורים להיפגש עם הבנות. למה בעצם רצית לפגוש אותנו? אני קראתי את הכתבה הראשונה על ג'ו אלון, האבא שלכם, וזה מאוד חרה לי. מיד הבנתי למה הוא נרצח ומאיפה זה בא. אני, כחלק מיחידת הנדסה, פיצצנו את המוקשים לאורך התעלה, 120 קילומטר פיצצנו את כל המוקשים. מתי? לפני מלחמת יום כיפור. 10 שעות ביום גילינו את המוקשים, גילו את המוקשים כבר בידיים, לא עם סכינים, לא עם מגלי מוקשים, לא כלום, כבר בידיים, ככה על הברכיים, מגלים את המוקשים, שמים פתילים רועמים על 100 מטר, על 100 מטר, צועקים למצרים ברוד, דרבלקום ברוד, ומתפוצצים. וכששאלנו את המפקדים שלנו למה עושים את זה, אמרו לנו יש מדיניות חדשה בצה"ל. קצינים וחיילים מהפלוגה של בנצי אישרו בפנינו. אכן השתתפנו במבצע לפינוי מוקשים. איש מהם לא ידע מדוע. אחרי 67, כשאנחנו מתחילים להיות מעצמה קטנה באזור, יש לארצות הברית אינטרס להקטין אותנו בקומה, ולכן ארגנו מלחמה קטנה והסכימו איפה הגבולות שלה יהיו, ולאט לאט זה פשוט יצא משליטה. זה מה שקרה במלחמת יום כיפור, זו התיאוריה שלו. ולכן רצחו את אבא שלו. ואם אבא שלי, אני חושבת שאם אבא שלי היה יודע שמתוכננת מלחמה על מדינת ישראל בהסכמת ראשי המדינה, הוא לא היה נותן לזה לקרות. ואם שואלים על מה יכול להיות שרצחו אותו, כן, יכול להיות שעל זה רצחו אותו. בתום המלחמה היו לצה"ל 2,600 הרוגים וכ10,000 פצועים. שנה אחר כך מטילה ועדת אגרנט את האחריות למחדל על הרמטכ"ל דוד אלעזר. אחריות אישית הוטלה גם על אלי זעירה, ראש אגף המודיעין במטכ"ל. שר הביטחון משה דיין וראש הממשלה יצאו נקיים מהאחריות למחדל. ומיד אחרי המלחמה פותח הנרי קיסינג'ר, שר החוץ של ארצות הברית, במסע דילוגים בניסיון להשיג הסכם בין ישראל למצרים. אמא שלי, אחרי שפרצה מלחמת יום כיפור, היא אמרה לנו, אני לא יודעת אם את זוכרת, בגלל זה אבא שלכם נרצח. ואז אולי היינו צעירות מדי בשביל להבין בכלל. אבל אחרי שהיא נפטרה, אנחנו מצאנו כתבות שהיא אספה על קיסינג'ר, שאמרה... כל מסעי הדילוגים שלו במזרח התיכון אחרי המלחמה, שזה היה מדהים. אנחנו התחלנו את כל התהליך מול בג"ץ,
לקבל תיקי החקירה בעקבות הכתבה של קיסינג'ר דם על הידיים. כי פתאום אצלי, זה היה פשוט, פתאום נזכרתי שיש לנו מלא קטעי עיתונות על קיסינג'ר בבית. יעל ורחל מוכנות להתמודד עם כל מידע חדש ולבדוק גם את תיאוריות הקונספירציה של מלחמת יום הכיפורים. דוקטור אורי מילשטיין, היסטוריון, חוקר את מלחמת יום הכיפורים כבר שנים. התיאוריה אומרת שאנואר סאדאת, משה דיין והנרי קיסינג'ר הגיעו למסקנה שאם רוצים לפתור את הסכסוך היהודי-ערבי, או לפחות את הסכסוך בין ישראל למצרים, צריך לתת למצרים, להחזיר להם את הכבוד ולתת להם ניצחון קטן. ולצורך העניין, מצרים צריכה לתקוף, צה"ל צריך להתגונן חלש מאוד, כדי שלמצרים יהיו איזה שהם הישגים, ואז צה"ל צריך להפוך את הקערה על פיה, לצלוח את התעלה ולכבוש חלקים ממצרים, ואז האמריקאים יבואו ויסלקו אותנו ממצרים. וזאת נקודה חשובה שקושרת את קיסינג'ר. כי האינטרס של האמריקאים זה לא רק שלום בין היהודים למצרים. האינטרס של האמריקאים זה לסלק מפה את ברית המועצות ולהחליף אותה כפטרונית של מצרים. אם מצרים תסלק את ישראל מארץ גושן או ממערב לתעלת סואץ, המצרים יהיו מאושרים שהאמריקאים הצילו אותם, והם יעברו מהצד הסובייטי לצד האמריקאי. מצד שני, זה שהם ניצחו את הישראלים, לפחות בשלב הראשון, יחזיר להם את הכבוד, ואז אפשר, אם אפשר לומר, לעשות עסקים. ואם ימותו למען השלום 500 איש, לא נורא, הם לא העריכו, תראי, הם לא העריכו שימותו 2,500. הם נגיד חשבו 100, 200, אז נקריב 100, 200 ונביא את השלום. קיסינג'ר רצה שתקרה מלחמה בינינו ובין המצרים עם הסורים או בלי הסורים, כזאת שתחזיר לערבים את הכבוד, שתעיף את הרוסים מהמזרח התיכון, האמריקאים ייכנסו למזרח התיכון ביד רמה, ונשק אמריקאי יזרום למזרח התיכון במקום נשק רוסי. הוא השיג את מטרתו ב100%. המלחמה הזאת הביאה לסילוק הרוסים ולהכנסת האמריקנים. היום המצרים טסים על F-16, לא על מיג 23 ולא על סוחוי, הם טסים על F-16 ו-F-15. הדברים שעדיין לא התפרסמו מעולם, ואת פעם ראשונה שומעת, שמישהו שמע אחרי יום הכיפורים את ההקלטות שהיו בבור, ונתנו לו אותו מישהו לשמוע הכל, והוא חתם שהוא 20 שנה לא יפתח את הפה, אבל בינתיים עברו 35 שנים. ואומרים לי שאני משקרת, תדעי לך. כל מה שאני מה שאני אומרת, אז אומרים לי, היא משקרת. מי זה אומר? אני יודעת, מסביב. ואני יודעת שזה לא נכון. אני אומרת, אני דוברת אמת. והדרגות שלך? הנה, זה הדרגות שלי. נעמי פרנקל, סופרת מוערכת שכתבה כמה מנכסי צאן הברזל של הספרות העברית. בשנת 1973, בגיל 50, שרתה נעמי רב סרן בקומנדו ימי בסיני ובתעלת סואץ. שנתיים לאחר תום המלחמה היא שקדה במשך שנה על כתיבת קדם, ראשי תיבות של קיצור דיוני מטה, ונחשפה לכל הפרוטוקולים הסודיים של הפיקוד הבכיר. ודדו ביקש מדיין לעשות פעולת מנע בצפון, כי החיילים בסכנה, הוא דיבר כאילו הוא בכה, ודיין ענה לו לא. זה היה בשעה 4:15 בבוקר. דיין ענה לדדו, יש לנו הסכם עם קיסינג'ר שאנחנו לא תוקפים את הערבים, אלא אנחנו ניתן להם פעם אחת סרטיפיקציה של ניצחון. אז אחרי זה אפשר יהיה לעשות שלום איתם. לפני זה אין מה לדבר על איזשהו שלום.
זאת אומרת, דיין ידע שעומדים להתקיף אותנו. והוא סירב לכל פעולה. ועל ידי עמד פיני תלם, והוא עוד אמר לי, זה בינינו, את לא מדברת על זה. נתן לי פקודה. משה דיין, התפקיד שלו היה לא לגייס את צה"ל במלוא עוצמתו. התפקיד של אלי זעיר היה לתת הערכה מודיעינית כזאת שמשה דיין יוכל להסתמך עליה, ואז להגיד, אני מצטער, חשבנו שלא יקרה שום דבר, אז לא עשינו את כל מה שצריך לעשות לקראת המלחמה. אוקיי? גורודיש, שקיבל את הפיקוד רק חודשיים לפני פרוץ המלחמה, איבד לחלוטין את השליטה על החזית. גורודיש, אז אלוף פיקוד דרום, ומי שנמצא אחראי למחדל בחזית המצרית. אדם ברוך כותב בספרו, הוועדה הדיחה אותו מחייו כאיש צבא, שררה בדמותו את כשל יום כיפור. שיפרסמו עוד הכרזת הגרנט לציבור, הוא תפור גס. כל ילד שיקרא ברחוב יראה מה זה. מסמך אנטי אינטליגנטי, מסמך שקרי. שיפרסמו אותו, אין שם סודות. עד יום מותו נלחם גורודיש מוכיח את חפותו. הוא האשים את משה דיין בתוצאות המלחמה, וגם האמין באפשרות של קונספירציה. לפי עדותו של אלוף פיקוד דרום שמואל גונן גורודיש, משה דיין שאל אותו, מה דעתך שניתן למצרים ניצחון קטן, ואחרי זה נקה אותם ונהפוך את הקרע על פיה. גורודיש סיפר את זה לאדם ברוך, ואדם ברוך פרסם את זה בספר לפני 4 שנים. הנה, גורודיש מספר לו ככה לאדם ברוך. הוא קושר את זה עם מלחמת יום כיפור בעצם. אני היום יודע, לא ידעתי אז, שכל יום היו ישיבות הערכת מצב בלשכת הביטחון, ודענו אם תהיה מלחמה או לא. ראש אמ"ן שכנע שלא תהיה מלחמה. אתה זוכר? היה קונסול צבאי שנרצח בבירה המערבית. מי רצח אותו? ארגון טרוריסטי? למה לא עשו את זה אף פעם? לא לפני זה ולא אחרי זה. בקצונה מסוימת יש דעה שרצחו אותו אחד מאנשינו, כי הוא ידע דברים שלא היה צריך לדעת. זה לא מדהים בעינייך, הקטע הזה? שאת אומרת שאת לא מופתעת. תראי, זה ברור שאנשים יודעים משהו. זה לא... שעכשיו כל האנשים האלה כבר מתים ואין את מי לשאול. וכשאת מביאה לי את הספר הזה, אין לי מה לעשות איתו. מה אני אעשה עם המידע הזה? את מי אני אשאל? אלי זעירה לא רוצה לדבר איתי על זה. גורודיש כבר לא נמצא, דיין כבר לא נמצא. מה אני אגיד? עכשיו, הסוד הגדול והנורא שאני קישרתי את ג'ו אליו, היה הקונספירציה של מלחמת יום כיפור. ג'ו אלון חוסל, השאלה אם אנחנו זה שר הביטחון לשעבר, נתן את הסכמתו לעניין הזה, או בשתיקה, או לא בשתיקה, זהו. אז אין לי ספק שג'ו אלון נרצח לא על ידי בעל נבגד, ולא על ידי מישהו שנעלב ממנו. אני מעריך שג'ו אלון הוא קורבן של המלחמות האיומות שאנחנו חווינו. ומי רצח אותו? האמריקאים רצחו אותו בהסכמה שקטה של המוסד הישראלי, או לפחות מי שעמד בראשו. יש עוד הרבה סודות שעם ישראל לא ידע לעולם על דברים שנעשו.